חזקה היא רותם סלע. בנות ירצו אותה, אולי גם בנים ירצו אותה, אולי חייזרים ירצו אותה. אין מה לעשות, זאת רותם, חבר'ה. גם רותם לא יכולה תמיד לתת לנו את הדייט הזה. לא תמיד היא תרצה אותנו, לא תמיד היא תבוא אלינו בטוב, לא תמיד אנחנו נבוא לה בטוב. אנחנו צריכים להבין שלא כל עסקה היא רותם סלע. אוקיי? יכול להיות שיצא לי עסקה שביטה. יכול להיות שיצא לי גם מייקל ג'ורדן, ואני על הגל. אבל חבר'ה, לא כל עסקה היא רותם סלע, מהסיבה הפשוטה, אנחנו לא יכולים תמיד לזמן את השוק, אנחנו לא יכולים להיות תמיד מושלמים, אין לנו 100% תמיד. אנחנו צריכים להבין שאם לא הולך היום, יש לנו יד הפסד, אנחנו סוגרים את העניינים ועוברים הלאה. עוברים הלאה לעסקה הבאה, עוברים הלאה ליום למחרת, הכל טוב, אין לחץ. השוק, תאמינו לי, לא בורח לא לי, לא לא. לא לך, לא לאף אחד, הוא תמיד יהיה כאן, גם לפנינו וגם אחרינו.